עבודה עם דיסקים ומחיצות, אנחנו ממשיכים עם חלק ב', חלוקת הדיסק למחיצות על ידי שימוש ב-LVM. אז כמו שאתם יכולים לראות, זו השקופית שעברנו עליה בחלק הראשון של חלק ב'. דיברנו על הרעיון שעומד מאחורי השימוש ב-LVM, ב-Logical Volume Manager. וכמו שאמרתי, אני מבטיח לכם שאתם, ברגע שתתחילו לעבוד עם זה ולשחק עם זה קצת, אתם תראו שזה הרבה יותר נוח מהשימוש ב-FDisk. אין פה בכלל מה לדבר. ומהרגע שאני אראה לכם איך לעבוד עם LVM, אני ממליץ לכם בחום שמעכשיו כל דיסק שתגדירו בשרת שלכם, תגדירו אותו בעזרת LVM, from now on. ואני בטוח שגם זה יבוא מכם. אז מה שאני הולך להראות לכם עכשיו זה, אני הולך להראות לכם שימוש בכל הפקודות האלו, שבעצם יאפשרו לכם לעבוד עם ה-Logical Volume Manager. אנחנו בהתחלה נעבוד עם הפקודות PV, אלה הפקודות שמדברות עם הדיסק הפיזי. אחרי זה אנחנו נעבוד עם הפקודות האלו VG, שמדברות על ה-Volume Group, Creation, Display, Rename וכן הלאה. ובסוף אנחנו ניצור את הווליומים עצמם, את הדיסקים אם תרצו שמערכת ההפעלה רואה, או יותר נכון הווליומס שהאפליקציות רואות, המאונטים, על ידי שימוש ב-Logical Volume Commands, LV. אוקיי? נפלא. אז בסצנריו שלפנינו מה שהולך לקרות זה שאני הוספתי שני דיסקים ואני לא אלאה אתכם בהוספה של דיסקים ב-VMware. הוספתי שתי דיסקים להשרת שלנו. אם אתם זוכרים, הוספנו דיסק ממש בהתחלה בסרטון שדיבר על ה-F-Disk, הוספנו דיסק של ג'יגה אחד. אני השארתי אותו כמו שהוא as is, והוספתי עוד שני דיסקים, 1.3 ג'יגה ו-1.4 ג'יגה לשרת. מה שהולך לקרות זה דבר הבא, אנחנו הולכים להשתמש בשני הדיסקים האלה ביחד. אני הולך לקחת את הדיסק של ה-3 ג'יגה והדיסק של ה-4 ג'יגה, ולחבר אותם יחדיו וליצור מהם volume group, שמתוכו נוכל ליצור logical volumes בעצם. אז תחשבו על הסנריו שביקשתם מה-e storage שלכם דיסק של 3 ג'יגה, או 300 ג'יגה, או 3 טרה, וכעבור זמן מסוים הדיסק הזה לא הספיק ואתם רוצים עוד שטח אחסון. אז הרעיון הוא מאוד פשוט, אנחנו נבקש דיסק נוסף, בין אם זה iSCSI, בין אם זה Fiber Channel, whatever. אנחנו נבקש עוד דיסק, למשל של 4 ג'יגה או 500 ג'יגה, ואנחנו פשוט נגדיל את הדיסק הלוגי שיצרנו בזמנו בגודל של 3 ג'יגה. זה הרעיון בעצם, היכולת שלנו לעשות extend, להרחיב ולכווץ ווליומים, זה הרעיון. אוקיי? אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. הוספתי את שני הדיסקים האלה, עשיתי ריסטארט לשרת. בואו נתחיל עם התהליך עצמו. אז ברשותכם, כמו שאמרתי, ברגע שאנחנו מקבלים דיסקים, ברגע שאנחנו מציגים דיסקים לשרת שלנו, דיסקים פיזיים, אנחנו צריכים להתחיל לעבוד עם הפקודות PV. זה בא מהמילה physical disk או physical volume, אם תרצו. physical volume. אז השלב הראשון יהיה לקבל את אותם physical disks ולהפוך אותם ל-physical volumes. וזה אנחנו נעשה על ידי PV create. אז הנה אנחנו בתוך השרת שלנו. הדבר הראשון שאני רוצה לעשות ברשותכם זה פשוט F-disk מינוס L, על מנת להציג לכם את אותם דיסקים בשרת. והנה הדיסק השלישי, SDC, הוא 3 ג'יגה. והנה הדיסק הרביעי שהוספתי, והוא 4 ג'יגה. אוקיי? אז אני עדיין משתמש בפקודה F-disk מינוס L, רק כדי לראות את הדיסקים שלי שיש לי. אבל מעכשיו אין לי מה לגעת יותר בפקודה הזאת. אין לי שום שימוש יותר ב-F-disk. כאן נכנסים כל הפקודות שיש לנו, ויש לנו לא מעט פקודות של Logical Volume Manager, של LVM. אז ראיתי שני הדיסקים, אני מבין שיש לי את ה-SDC ו-SDD, אלה הם שני הדיסקים. אז הפקודה הראשונה שאני צריך לעשות היא PV Create Dev SDC ו- dev sdd. אני מעוניין להפוך את הדיסקים הפיזיים האלה לווליום פיזיים. אוקיי? Enter.
ומה שאני מקבל עכשיו זה physical volume successfully created. כלומר, עכשיו dev SDC הוא בעצם physical volume. כי כשאנחנו עובדים עם volume manager, אנחנו צריכים לעבוד עם volumes. אוקיי? ו-physical volume SDD successfully created. כמו שאתם יכולים לראות כאן במצגת. אם אתם רוצים לראות את ה... לראות קצת יותר מידע על אותם physical volumes, יש לנו את ה-PV display. אוקיי? בוא נעשה PV display. וקיבלנו רשימה לא קטנה של physical volumes. הסיבה שאתם רואים פה הרבה יותר ממה שאני עצרתי זה כי חלק מהם זה של מערכת ההפעלה. כשהתקנו את הלינוקס, נתנו למערכת ההפעלה ליצור את הדיסקים בצורת LVM, שזה גם נפלא כמובן. אבל כרגע שזה לא יעניין אתכם. מה שכן מעניין אתכם זה הדיסקים האלה שאני עכשיו יצרתי. הנה הווליום הראשון, SDC, PV name או physical volume name. והנה הרביעי, 4 ג'יגה. כלומר, אנחנו יכולים לראות שיש לי פה שני דיסקים חדשים שהכנסתי למערכת, ושניהם עכשיו בעצם ווליומים. נפלא. אם אנחנו נחזור עכשיו למצגת הקודמת, הנה, השתמשנו ב-PV Create, והשתמשנו ב-PV Display. אני גם אוכל להשתמש ב-PV Remove, ואנחנו נעשה את זה בסוף, שנהרוס את כל מה שנבנה, רק כדי שכביכול נוכל להתחיל מההתחלה, אז אני אשתמש ב-PV Remove. PV Remove פשוט מסיר את אותם דיסקים מהמערכת. אוקיי? נפלא. אז אם אתם זוכרים את הציור שלי הקודם, שוב פעם, בתחילת חלק ב', אם אתם זוכרים, בציור שלנו, אמרנו שיש לנו שתי דיסקים, במקרה שלנו זה 3 ו-4 ג'יגה, ומה שעשינו עכשיו, פשוט יצרנו ווליומים מהם, אז הפכנו אותם לווליומים, אוקיי? הפכנו אותם לווליום. עכשיו מה שאני צריך לעשות, אני צריך לקחת את הדיסקים האלה ביחד, ואני צריך ליצור מהם ווליום גרופ, שבסך הכל הווליום גרופ הזה ייתן לי, במקרה שלנו, 7 ג'יגה. בסדר? איך אנחנו יוצרים את הווליום גרופ הזה, את אותו אובייקט? אנחנו נצטרך לתת לו שם, ובמקרה שלי אני הייתי רוצה ליצור את הווליום הזה לטובת בקאפ. בוא נגיד שאנחנו צריכים להוסיף דיסק גדול יותר לטובת בקאפ כדי לגבות את הדאטאבייס שלנו. אז איך אנחנו עושים את זה? VG, זה בא מהמילה volume group, VG create מה? אנחנו עכשיו רוצים ליצור קבוצה מתוך הווליומים שיש לנו. אז בואו נעבור שוב פעם לטמפלט שיצרתי עבורנו פה. VG create, שם של הקבוצה שאני רוצה ליצור, למשל backup 01, מתוך שני הווליומים. אם היו לי 4 ווליומים, הייתי מכניס פה את 4 הווליומים, אני יכול ליצור את הקבוצה מווליום 1, מה שאני רוצה. אז בואו נעשה את הפקודה הזאת. VG create backup 01, כי זו הקבוצה של דיסקים שאני משתמש בהם לטובת בקאפ. אוקיי, אני רוצה לגבות את ה-SQL, את ה-MySQL דאטאבייס, או את ה-Oracle דאטאבייס. אז אני עכשיו יוצר קבוצה, ובא לי לקרוא לה בקאפ 01. אוקיי? מתוך מה? מתוך dev SDD, וזוכרים, הכל אותיות קטנות ממש, כי זה לינוקס... ולינוקס הכל הוא case sensitive. אז אני רוצה ליצור בבקשה את הקבוצה הזאת מתוך שני הווליומים האלה. נפלא. Enter. Volume group. אתם כבר שמים לב שהרבה יותר נוח לעבוד עם זה מאשר עם F-disk. פשוט זה לעניין מאוד הגיוני גם. Volume group backup 01 successfully created. עכשיו הייתי רוצה לראות קצת יותר מידע על הווליום גרופ הזה, אז יש לנו VG display. יש לי פה כמה קבוצות, אז כמובן אני יכול לבקש רק את הקבוצה שמעניין אותנו כרגע. VG display backup 1, אפשר לראות שזה VG name, backup 1, הפורמט שלה זה LVM2. LVM2, by the way, זה ה-LVM האחרון שיש היום בלינוקס. הייתה גרסה 0 וגרסה 1 וגרסה 2, זו הגרסה האחרונה ביותר. היא מאוד יציבה,
היא מאפשרת לעשות המון דברים בעזרת LVM. אוקיי, באמת גרסה מאוד יציבה ומאוד טובה לניהול דיסקים בשרת לינוקס, LVM 2. אוקיי? נפלא. ואפשר לראות גם שה-VG size, וזה מאוד חשוב לי להציג לכם, הוא 7 גיגה, כמעט 7 גיגה, וזה אומר השילוב של שני הדיסקים שהיו לנו, 4 גיגה ו-3 גיגה, ביחד נתנו לנו את ה-7 גיגה. אוקיי? נפלא. בואו נמשיך. אז ראינו את ה... בואו ננקה את המסך. ראינו את השימוש בפקודה VG Create, VG Display, יש לנו גם אפשרות VG Rename, וזה באמת קלה קלות, פשוט אנחנו נשנה את השם VG, VG Rename, Backup 01, אופס, Backup 01 ל-Backup 0.2 אם בא לנו, ו-Successfully Rename, אני ברשותכם אשנה את זה בחזרה, כדי שזה ממש יהיה לכם יפה יחד עם ה-PowerPoints. והחזרתי את זה למצב הקודם. אם אני עכשיו אחזור ויעיף מבט, הכל נשאר כמו שהוא, נפלא. פשוט rename של הקבוצה. אין שום בעיה לשנות לעשות rename לקבוצה, גם אם יש עליה מידע, גם אם יש עליה דיסקים, זה שקוף לחלוטין לאפליקציה ולמערכת הפעלה מבחינתנו. ממשיכים קדימה. מה שעשינו עד עכשיו היה... יצרנו את ה-Logical Volumes, יצרנו את ה-Volume Group, שהיא עכשיו 7 גיגה, ונתנו לה גם שם, Backup 01. ועכשיו מה שנותרנו לעשות, זה ליצור Logical Volumes לאפליקציות ולמערכת הפעלה. למשל, הייתי רוצה ליצור Logical Volume, שזה בעצם מבחינת מערכת הפעלה ומבחינת התוכנות, הייתי רוצה ליצור, רק שנייה אחת נעשה את זה כזה נחמד ויפה, הייתי רוצה ליצור דיסק אחד לגיבוי של, לצורך העניין, 500 מגה, והייתי רוצה ליצור עוד דיסק לגיבוי של האורקל למשל, בגודל של... שתי ג'יגה, למשל, אוקיי? אז איך אנחנו עושים את זה? אנחנו עושים את זה בעזרת פקודות LVM, Logical Volume. אם הדיסקים הראשונים השתמשנו ב-PV, זה Physical Volume, אחרי זה יצרנו את ה-VG, שזה Volume Group, עכשיו אנחנו משתמשים ב-LV, שזה LV Create, LV Display, וכו' וכו' וכל אותו עיקרון. עכשיו אני בעצם יוצר את ה... אשכרה אני יוצר את ה... אם תרצו את המחיצות עצמם לאפליקציה, כמו בווינדוס את ה-D ואת ה-E ואת ה-G, עכשיו אני יוצר אותם עבור מערכת הפעלה וכמובן עבור אפליקציות, וכמובן שפה אין D ו-E ו-F, זה פשוט שם של ווליום לוגי, שאנחנו נעשה לו מאונט לתוך תיקייה. בואו נראה איך אנחנו יוצרים את זה, בואו נחזור רק ברשותכם לטמפלט שלנו פה. אז, עשינו את ה-VG Create, עשינו VG Display, מומלץ לעשות, אם אנחנו נמשיך עם, עם הטמפלט, מומלץ לעשות VG Scan. VG Scan, ראינו גם VG Rename כרגע, VG Scan פשוט עושה Refresh למערכת, פשוט עושה מעין רענון, כדי בוודאות שהמערכת תתפוס בוודאות את הקבוצה שיצרנו. VG Scan. רק עוד יותר עוד. VG Scan נעשה סינכון וגם הוא מספר לי מה הוא מצא. מצאתי, מאוד מאוד אני ממליץ, אחרי שעשיתם כל שינוי שעשיתם, תעשו VG Scan, מאוד מאוד חשוב. פשוט הוא הולך וקורא מחדש את הווליומים והוא מזהה אותם מחדש כמו שצריך. אז כמו שאתם יכולים לראות, עשיתי VG Scan, הוא מצא פה עוד כמה דברים שכרגע לא מעניינים אתכם, מה שכן מעניין אתכם זה Found Volume Group Backup 01 Using Metadata Type LVM 2, מעולה. עכשיו ברשותכם, בוא ניגש, זה היה הקטע של העבודה עם virtual, עם volume group. בואו נמשיך וניצור עכשיו את המחיצות עצמם, את ה-logical volume. איך אנחנו יוצרים logical volume? אתם יכולים לראות, יש לנו פה דוגמה. LV create, מינוס מינוס name, שם של
דיסק שאני רוצה ליצור, מינוס מינוס סייז, הסייז שלו, ואז השם של הקבוצה שממנה אני רוצה ליצור. אתם יכולים לראות שפה אני כרגע מבקש ליצור db01bck, זה יהיה דיסק ראשון, בוא נקרא לזה bck, bck001, אוקיי? והוא יהיה 500 מגה, enter, logical volume created, בוא ניצור עוד אחד, נקרא לזה bck2, והפעם אנחנו נעשה בסייז 2 גיגה. וקריאטד LV display